support you've given Israel. גם היום המשיכו הבכירים הישראלים להעביר מסר לעמיתיהם בעולם, זכותה של ישראל להגיב, והיא תגיב. שרי החוץ של גרמניה ובריטניה הגיעו היום לישראל ונפגשו עם ראש הממשלה, שר החוץ ונשיא המדינה, שהבהירו להם זכותנו לפעול כראות עינינו. יש להם גם כל מיני הצהרות ועצות, אני מעריך את זה, אבל אני רוצה להבהיר שאת ההחלטות שלנו אנחנו נקבל בעצמנו. ומדינת ישראל תעשה כל מה שצריך כדי להגן על עצמה. הם מצידם אמרו לעמיתיהם הישראלים, הבנו שאתם מתכוונים להגיב, אבל תחשבו מהראש ולא מהבטן בכל הקשור לתגובה. We also said Israel is an independent sovereign country and gets to make these choices. We hope, continue to hope that as they do so in a way that is smart as well as tough, but is also does as little as possible to escalate this conflict. בינתיים מצד טהרן נמשכו היום האיומים להגיב על כל תגובה ישראלית. נשיא איראן ראיסי הצטרף היום לבחירים איראנים אחרים והזהיר, בפעם הבאה התגובה תהיה קשה הרבה יותר. ברנאמה אין ועדה סדק אקדמי מחדוד בוט נגדמי פרגיר וגוסטרדה אגר קרר בוט اقدامی فراگیر و گسترده باشد اون وقت می دیدند حامیان رژیم صهیونیستی که چیزی از رژیم صهیونیستی باقی نمی ماند ובינתיים בממשל האמריקני מנסים לגבש חבילת עונשין נגד איראן. הבית הלבן הודיע הלילה כי ארצות הברית תטיל סנקציות נוספות על איראן, כולל על תוכנית הטילים והכטב"מים שלה. נוסף על כך, הממשל הודיע על חיזוק והוספת מערכות התרעה והגנה נגד טילים אמריקניות במזרח התיכון. We're going to continue to do is try to de-escalate the conflict, but as long as the war in Gaza continues, we're not going to be back at the place we were before October 7th. It is an ongoing process of trying to reduce tensions in the region and try to maintain as much calm as possible. באמצעות הצעדים הללו מבקשים הממשל מישראל לרדת מהעץ של מתקפה נרחבת נגד איראן בתוך איראן, כדי למנוע את מה שהם רואים כצעד שעלול להוביל למלחמה אזורית.